היום בדיוק 30 שנה למלחמת המפרץ. בדיוק 30 שנה היום. בית שבט. הסימן שלי זה תמיד הפסוק בתהילים. כתוב, תרועם בשבט ברזל וכלי יוצר תנפצם, אני אומר, בשבט זה בית שבט. סימן, נזכור תמיד מתי פרצה מלחמת המפרץ הראשונה. זה היה בית שבט. מה החשיבות של הדבר? אני רוצה קצת להסביר את העניין הזה. ראשית כל, מה זה 30? למד זה 30. למד זה לשון למד, ללמד. צריך ללמוד את הדבר הזה. 30. רק שנייה. טטיאנה, אתם מושכים את זה פיסו, את יבון דאוזר. אפשר להמשיך? כן. אבל בוא נזכור, 30. 30 שנה זה יש לזה משמעות. כתוב בפרקי אבות, 30 לכוח. דוד המלך נהיה מלך בגיל 30, יוסף נהיה מלך בגיל 30. 30 שנה היה לנו כאן את המנדט הבריטי. 30 שנה לפני כן היה מתף קוף עין עד תף ריש, היה נקרא 30 שנות ייסורים. אלה שבאו להתיישב בארץ ישראל, 30 שנה סבלו, אחר כך 30 שנה של מנדט. 30 יש לזה משמעות. לפני 30 שנה התחילו האמריקאים את המלחמה שלהם עם סדאם חוסיין. וזה אני רוצה כאן להסביר קצת את העניין הזה משני כיוונים. כיוון אחד, לראות שהכל כתוב בתורה. אפילו דבר מדהים מאוד, ממש, המלחמה הזאת פרשה בפרשת בו, השבוע זה פרשת בערב, אבל כיוון שזה יצא ביום אחד קודם. אותה שנה זה היה קצת יותר מאוחר, זה יצא כבר פרשת שבוע בו. בוא אל פרו. אומר, יש לנו, אני יכול להגיד לכם, זה דבר מאוד, כל דבר מצאנו אותו בתורה. אני זוכר, ברדיו הזמין אותי אז לדבר על המלחמה אחר כך, הראיתי להם עכשיו כתוב בתורה, אז הוא שאל אותי, המראיין, מה זה, הכל, העיתון של היום כתוב בתורה? אמרתי לו, לא, העיתון של מחר גם כתוב בתורה. לא רק העיתון של היום, כיוון שהראיתי לו איך שהכל כתוב בתורה, למשל. השם המלחמה אצלנו היה הסיסמה, לדעת מתי צריך ללבוש את המסכות ולהיכנס לחדר אטום היה נחש ספה. בוא אל פרעה, אומר המרמשיף, ואני בטיח שהאגר לא ידע את המרמשיף הזה, המרמשיף הזה תקוע בחולין בדרושים נחמדים, ובונה מאוד נסתרת, כתוב שם ככה. בוא אל פרעה, גמרתי לנחש, הפסוק אומר, יש פסוק בישעיהו שאומר, כי משורש נחש יצא ספה. ופריו שרף מעופף. פריו שרף מעופף זה הפירוש שרף מעופף. פחדו מהטילים כימיים. כל הזמן היה הפחד הכי גדול פה. אז שם כתוב נחש ספה ושרף מעופף. הוא אומר זה פרשת בו. הנה פרשת בו, בדיוק בו אל פרעה, שם התחילה המלחמה. יום שישי של פרשת בו, בליל שישי של המלחמה, שישי בדיוק לפני 30 שנה, החלה מלחמת המפרץ. בו אל פרעה, נחש ספה. זה היה הסיסמה של המלחמה. שם המלחמה היה, האמריקאים קראו לזה סופה במדבר. זה שם המלחמה היה, סוסה סורם אין דה דזר, סופה במדבר. והנה ישעיהו אומר בפרק רב, סופות בנגב לחלוף ממדבר ים, אומר רש"י שם יבואו מלחמות על בבל. אז תראו מה שישעיהו אומר, סופות בנגב מדבר ים, יש גם מדבר וגם סופות, בדיוק שם המלחמה גם כן נמצא בתוך העניין הזה של שמה של המלחמה גם נמצא, זה דבר אחד. כל דבר ודבר, אם אנחנו נסתכל, הזוהר, למשל, פרשת השבוע זה פרשת בעירה. הזוהר פרשת בעירה מספר לנו שתהיה מלחמה בבצרה. העיר בצרה, שרנו אותה הרבה שנים בזמירות של שבת, ואני אף פעם לא הבנתי מה רוצים מבצרה. בצרה זה מקום שמעט יהודים היו גרים שם. בצרה זה לא כל כך חשוב לנו מבחינה היסטורית. והנה, אנחנו אומרים, דרוך פורה בצור בצרה וגם בבל אשר גברה, או מזה בשיר הראשון של שבת בבוקר, אנחנו שרים שם, מזה בא מדום טבח לא בבצרה. מה זה בצרה? והנה סדאם חוסיין, כשהוא כבש את כווית, הוא קרא לזה מחוז ה-19 של עיראק, מחוז בצרה. הנה, הזמירות של שבת קיבלו משמעות רבה מאוד. פתאום המדינה של בצרה קיים, יש בצרה. יותר מזה, הגאון מווילנה אומר דבר משעידים אותנו מאוד. הגאון מווילנה אומר, הוא לומד את פרשת בלק, בפרשת בלק כתוב אחרית הימים, ושם הוא קורא את הפרשה, והוא אומר, תראו איך שכתוב כאן, כל המלכויות שילחמו איתנו. יש שם מצרים, יש שם בבל, הוא אומר, לא רק בבל, אז יש שם 50, מה זה 50? הוא אומר, נבוכדנצר יקום לתחייה. להילחם איתנו, להצטרף ללחם. נבוכדנצר קום לתחייה, היה קשה לנו. צריך את נבוכדנצר, יש היטלר, יש חביג'אן, יש
המנאים, כל הצרות האלה, בשביל מה צריך את זה בכלל לצור? מי אומר, מה פתאום? סדאם חוסיין קם ואומר לעצמו, אני נקרא נבוכדנצר, השני, הנה, לקיים דברי גאון מבינה, עוד יותר מזה, כדי שנבין כמה זה אמיתי, לכור האטומי שלו, שהוא רצה לבנות, כמו שהאיראנים עכשיו בונים את הכור האטומי שלהם נגדנו, אז אומר הגאון מבינה, יש נבוכדנצר, אז צריך גם שיהיה דבר שהרחיב את ירושלים, שהוא רצה להרחיב את ירושלים, מה זה היה? זה היה כור האטומי שלו, איך הוא קרא לו? זה 17 בתמוז, לא פחות ולא יותר, זה מי שהמים. סיבור שזה כך יצא הדברים, לא שהוא ידע מה המשמעות, אלא בגלל שזה היה, קראו לצרפתים הרשעים, קראו לזה השם אוסירק, השם העליל המוות. הם ידעו שכל המטרה של הקורס זה רק לעשות מוות בעולם. הם קראו לזה השם העליל המוות המצרי, אמר להם, אני לא צריך את העליל המוות של המצרים, יש לי את העליל המוות הבבלי שלי, זה תמוז. וכיוון שהמהפכה שלו היה ב-17 ביולי, יהודי, אז הוא אמר, נקרא לזה 17 בתמוז, כדי שאנחנו נבין שדברי הגר"א כל כך מומחשים, בדיוק אותו דבר. עד כדי כך הדברים היו כל כך ברורים, שהדברים האלה ממש, שהכל כאילו מכוון לפסוקים, כי אפילו המחלוקת, חלוקת המטוסים שהשתתפו במלחמה, ה-B-52 שלחו אותו לכווית, את ה-F-15 שלחו לבצרה. למה? כתוב בפסוק, מי זה כנשר? F-15 זה איגל, זה נשר באנגלית, זה נקרא. כאילו הפסוקים אומרים איזה מטוסים צריך לשלוח לכאן ואיזה מטוסים צריך לשלוח לכאן. וזה הפסוק אומר ככה, שעד כאן זה דברים שאני רוצה להסביר. למה צריך לזכור כל דבר ולמה לא להבין כל דבר? הפסוק אומר, מי חכם וישמור אלה ויתבונן וחסדי השם. לכאורה, לפני שזוכרים, צריכים קודם להבין מה לזכור. הפסוק אומר להפר, בתהילים ק"ז כתוב, מי חכם וישמור אלה, יזכור את הדברים ויתבוננו. אחרי שזוכרים, מתבוננים, כן. הפסוק מדגיש ואומר, מי מתבונן, מי אכפת לו מהדברים הללו? מי שרוצה לזכור את הדברים. מי שרוצה לזכור את הדברים הזה, הוא מנסה להבין, תכף מנסה להבין את הקשר של הדברים לימינו. אני רוצה להראות לכם שיש, אבל קודם כל רציתי להראות לכם שהדברים לכאורה כתובים הכל מפורש. כל דבר ודבר יש, אפשר לראות אותו כבר בתורה מכוון. ממש, כיוון שכתוב בזוהר של פרשת וארא, שבת האחרונה שאלו אותי, הייתי אז בבאר שבע, היה לנו שמחה משפחתית, שאלו אותי מה יהיה, אמרתי אני לא יודע מה יהיה, אבל תראו את הזוהר, מה שהזוהר אומר, הזוהר אומר, עתידים בני ישמעאל לעשות מלחמות גדולות, אם יבוא אל בני אדום הדר, דכתיב זבח לשם בבצרה. אחר כך כתוב, יהיה, שעניין הזה של אז אפוך אל עמים סופה ברורה, תהליך שבני נוער בעולם החל אז, בדיוק לפני 30 שנה, התחיל תהליך של בני נוער בעולם. הזוהר אומר שזה בתקופה שיהיה מלחמה בבצרה, זאת אומרת, בתקופת מלחמת המפרץ, אז התחיל להיות הקבוצה הראשונה החזקה, היה הקונגרס באמריקה של בני נוער הראשון. הזוהר, כאילו הזוהר מגלה לנו את כל מה שקורה, הכל כזה בתורה. וזה מה ששאל אותי אז הכתב, שהייתי ברדיו, שאל אותי מה זה, העיתון של היום כתוב בתורה? אמרתי לו, כן, אפילו העיתון של מחר כתוב בתורה. וזה חשוב שנזכור את הדברים האלה. עכשיו אני רוצה לעשות קצת חשבון, מה זה נוגע לנו היום? 30 שנה. אני אומר שצריך לזכור את הדברים הללו, וראשית כל אמרתי, הכל כתוב בתורה, ויש עוד דברים, לא רק לתורה, אני אגיד לכם מה שהיה אז, מי אז? באותו זמן התחילו כולם להראות את הגימטריות, למשל, השתילים היה 39. אז שאלו אותי למה 39 טילים נפלו אז. אז הסברתי להם שני פירושים. פירוש אחד, לפני יום כיפור יש מנהג לקחת מלכות כדי שאדם יכפר על עצמו, לוקחים מלכות סמליות. אמרתי להם, תראו, הסקאדים היו מדהימים, נפלו, התפוצצו, התמונה הכי יפה של המלחמה, בית קרס עד הרצפה, ואדם יוצא שלם מתוך ההריסות. אז דיברו הרבה שטויות, דיברו, למה הסקאדים ישנים, לכן הם לא הורגים בני אדם, הם הרסו רחובות שלמים, אבל בני אדם לא פגעו. אז זו הייתה מלחמה מאוד מוזרה, כשבאו לכאן האמריקאים, הפטריות, אמרו, היה כדאי לבוא לראות את הניסים הגדולים שקורים ליהודים. זה הרי היה פלא פלאי מה שהיה שם, הנקודה הזאת. אני רוצה רק קצת לרענן כמה דברים כדי שנזכור את העניין הזה של
תקופה של אותו זמן, באותו תקופה הייתה עלייה גדולה של ידי רוסיה. זה אחד מהדברים של אחרית הימים כתוב מצפון. זה לא רק מצפון, העלייה הייתה דרך מוסקווה בעיקר. אם אתם זוכרים את העלייה מרוסיה העיקרית הייתה דרך מוסקווה. מוסקווה בדיוק מצפון לארץ ישראל. אז היה עלייה גדולה באותה שנה גם כן של העניין הזה. ולא רק זה, אלא גם התאריכים של היה. למחרת תשעה באב זה התחיל, המשבר במפרץ התחיל למחרת תשעה באב. הכל מכוון ומסודר, ואפילו המסכות גז חילקו אותם בסוכות. זה היה מעניין מאוד, בסוכות חילקו את המסכות גז, למה? המדרש אומר, סקות לראשי ביום נשק, על סוכות כתוב את הפסוק, סקות לראשי, מגן על הראש, המסכה מגינה רק על הראש, סקות לראשי ביום נשק, זה היה הפסוק של סוכות, ואז חילקו את המסכות גז. זאת אומרת, אנחנו רואים שכל דבר יש לו משמעות דרך התורה. אז זה דבר ראשון שרציתי להסביר. עכשיו אני רוצה קצת להסביר אולי מה זה שייך להיום. בואו נראה את מה שייך להיום. הדבר הזה שייך להיום. אז התחילה המלחמה למעשה של אמריקה נגד הערבים, נגד, בסופו של דבר, אז אמר זה רבין שזה פעמי משיח. אנחנו יושבים בשקט, אמריקה נלחמת בשלנו, השם ילחם לכם ואתם תחשו, נתקיים הפסוק בפרשת בשלח. גם שם היה עוד, גם בפרשת בשלח היה מרומז לעניין הזה, כשדיברו עם סדאם חוסיין שיקנה, אז התעקש. אז ראו את זה בלטורים בפרשת בשלח, מסביר את זה. כתוב שם, וחיזקתי את לב מלך מצרים ורדף אחריו. אומר בלטורים, עוד פעם כתוב בתנ"ך, וחיזקתי זרועות מלך בבל. שהקדוש ברוך הוא מחזק ליבם של רשעים כדי שיאנשו. רוסיה ניסתה לשכנע את סדאם חוסיין שיקנה, שיוותר על כפית, לא רצה, ועד פעם, עד שבסוף בסוף לא הייתה לו ברירה אלא להיכנע. ומתי נגמרה המלחמה גם כן בפורים, ואז מה אמר ניו יורק טיימס אמר אז דבר מעניין, אמר כך, כתב בפורים שנגמרה המלחמה בדיוק, אז הוא אמר, היהודים מכירים את סדאם חוסיין כבר 2500 שנה, רק אז קראו לו אמן. וכולם הרגישו שזה עניין, שיש כאן דברים עמוקים מאוד, שזה לא סתם. עדיין צריך להבין את המשמעות להיום. לכאורה זה כלום, היה וגמרנו. סדאם חוסיין למעשה במלחמה השנייה חיסלו אותו, רק אחר כך. מה מגיע לנו היום, המלחמה של מלחמת המפרץ? בואו ננסה להבין מה המשמעות של מלחמת המפרץ. מלחמת המפרץ התחילה, אני חושב, עם נקודה כזאת שאמריקה שלחה כאן טילי פטריוט. טילי פטריוט שלחו לכאן להגן. אמריקה כאן התחילה להסתבך יותר מתמיד. במלחמת יום כיפור גם כן, כשהרוסים צידו את הערבים נגדנו, אז אמריקה שלחה רכבת אווירית להגן, לספק לנו את הנשק שהיה חסר בגלל המלחמה, שהשתמשו בנשק בכמויות כאלה גדולות שהיה חסר נשק. אבל מאז אני מרגיש את ההבדל הזה. טילי פטריוט מעניין מאוד, יוצא זה ישראל. זאת אומרת, כאילו הם דאגו אז ליהודים. שם התחיל הקשר החזק שלנו. השבוע הזה היה טלפון חדש מהקדוש ברוך הוא. ההתקפה בסוריה, אם אתם יודעים, המודיעין האמריקאי אמר שזה שיתוף פעולה עם ישראל ביחד היה. זאת אומרת, כאילו מזכיר לנו שאת כל מה שקורה עכשיו, כדי, ההכנה האחרונה עכשיו, לפני המשיח, זה איראן. זה ברור שהמלחמת האחרונה של גוג ומגוג זה איראן, והפצצות אטום זה משמעותי ביותר. למה? אנחנו יודעים שמלחמת העולם השנייה הסתיימה עם אטום, מה שזרקו אטום על יפן. בדרך כלל, אם ממשיכים דבר, ממשיכים איפה שהפסיקו. וכיוון שאז הפסיקו עם אטום, נראה מאוד שהדבר הזה קשור לאטום. והשבוע גם כן ישראל הודיעה, היא לא תרשה לפרסים לאטום, היא תנסה להפציץ את זה, כמו שהזכירו, שכמו שהפציצו את הכור בעיראק ובסוריה, הם חושבים גם לעשות את זה לאיראן. אף פעם שאמריקה כאילו עוזבת אותנו עכשיו בדיוק 30 שנה, כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, אבל בכל זאת המודיעין האמריקאי שותף. זה דבר אחד שאני רציתי להזכיר כאן את הנקודה הזאת. יש לנו כאן עוד כמה נקודות שכדאי להזכיר אותן, מה שקורה השבוע, שלא דווקא שייך לזה מפורש, זה כן שייך ולא שייך. שלדון אדלשטיין, שנפטר השבוע, מספרים עליו שהוא היה שותף גדול של היהודים שהיו שותפים באמריקה. כמו שדיברנו שהאמריקאים השותפים פה, ואמרתי לכם, הסתכלתי קצת על המודיעין האמריקאי יוצא כאילו הגימטריה שלו זה בישראל.
כאילו הם שותפים שלנו, ופה שלדון גם היה ככה, הוא הרי הזיז את הקונסוליה האמריקאית לירושלים, הוא השפיע על טראמפ, הוא שכנע אותו, וזה הדבר המעניין מאוד, שהיהודים באמריקה ממש, השותפות הזאת הייתה כל כך חזקה, ולדעתי התחילה באופן מסיבי יותר בעקבות מלחמת המפרץ. אז אני זוכר ששמיר היה אז ראש ממשלה, הלך עם השגריר האמריקאי ביחד להתפלל בכותל במלחמה שם, שיצליחו, זה היה יום האחרון בסטיינס אסתר, שניהם הלכו שם להתפלל בכותל. זאת אומרת, השיתוף פעולה, אני מרגיש כאילו שם קיבל את העוצמה יותר חזקה, מאז, ה-30 שנה עד היום. עכשיו השאלה אם זה, מה קורה עם ביידן? זו שאלה אמיתית שצריכים להתפלל ולבקש מהקדוש ברוך הוא, שאולי הקדוש ברוך הוא רוצה דווקא שאנחנו נשתחרר מאמריקה, כמו שאומר הרב חבלאפ, טוען, אנחנו כל הזמן נמצאים בשאלה, מי צודק, אני צודק או הוא צודק, למה? הוא טוען, הרב לא זכרונו לברכה, כתב בספר שלו, שהגאולה לא יכולה להיות אם אמריקה תעזור לנו, כולם צריכים להיות נגדנו, אנחנו צריכים להיות לבד. הקדוש ברוך הוא, וגם כדאי שתסתכלו בדיוק באותו שבוע, ישראל הפסידה שני עוזרים גדולים, את טראמפ שעוזב את בית הלבן, ושלדון אדלשטיין, הכל באותו זמן, בדיוק באותו זמן, שניהם היו עוזרים גדולים של מדינת ישראל, ככה אני קורא עכשיו, הם שמים אותו בשורה הראשונה עם אנטיפיורי ועם הברון רוטשילד, אלה שבנו את ארץ ישראל, שעזרו הרבה מאוד, שמו אותו באותו שורה, שניהם כאילו נלקחו מאיתנו השבוע בדיוק. זאת אומרת, כאילו יש כאן הסבר שמה שאומרת התרחש פה משהו. זו נקודה מאוד חשובה, שאני רוצה לנסות להבין אותה. זה בקשר ל-30 שנה. עכשיו אני רוצה, זה דבר אחד.